שלום, שמי אתי הרשקוביץ, והיום אנחנו נלמד את במסגרת מדעי המחשב פעולות בעצים בינאריים. זה המשך של המצגת הקודמת של מה זה עץ בינארי וכל המושגים והסריקות שביצענו. והיום אנחנו וגם בנינו עץ בינארי, כפי שראיתם, מקווה שראיתם את המצגת הקודמת, והיא מסתמכת על המצגת הקודמת כאן, וכרגע אנחנו הולכים באמת לראות איך ליישם את הדברים על עצים בינאריים. אז מה שנלמד היום זה בעצם תבניות של עצים, כלומר באמת תבנית לוגית איך אנחנו בונים עצים, זה תבנית לפתרון, אוסף פעולות בסיסיות של עצים שנראה אותן, ושימוש של סריקות לפעולות בסיסיות ותרגילים. עכשיו שימו לב, כל החומרים האלה באמת רבע, זאת אומרת מרב החומרים, ויש גם חומרים נוספים וחדשים, אבל הם מבוססים על עבודות של מורים של מדעי המחשב, חלקם מתוך מורים מובילים של אתר שתמי לפידות, שנקרא אתר מחשבה, אם מישהו רוצה ללכת לראות את זה, וחלק גם נלקחו מתוך האתר של הילה קדמן. אז בואו נראה ונראה מה אנחנו עושים. אז אוקיי, אז פעולות של אלגוריתמיות על עצים בינאריים מים, בגדול. באמת רוב הפעולות של עצים בינאריים מבוססות על ריקורסיה. כלומר, על המבנה הריקורסיבי, הן פעולות ריקורסיביות, מכיוון שאנחנו בעצם הולכים, כמו שלמדנו, לסרוק עץ וכולי, אנחנו הולכים לבדוק על כל שאר צמתים ועושים את זה וכולי. אז איך בנויה תבנית כזאת ריקורסיבית? אז יש לנו בעצם שאם אנחנו, כפי שלמדתם בריקורסיה, מבנה של ריקורסיה, יש לכם תנאי יצירה. כלומר, תמיד יש לחשוב על המקרה הפשוט ביותר של הבעיה בריקורסיה. להגדיר לפני כן ברור מהו המשתנה הריקורסיבי, שבמקרה שאצלנו במרב הפעמים זה מספר הצמתים בעץ, כלומר זה מספר וכו', יש צריך להסתכל לראות, ולפעמים זה עומק העץ וכו'. אחרי כן, איך אנחנו, מה עושים באמת, זה טיפול בצומת, מה אנחנו רוצים עם עוצמתים, זה לא משנה, זה הגדרה כללית, מה אנחנו בדיוק רוצים לעשות. והקריאות הריקורסיביות, שזה בעצם המעבר לצמתים, לצאצאים שלהם וכו', להתקדם כדי לבדוק את התכונה או את הפעולה או את מה שאנחנו רוצים לבצע. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים בפעולות עצמם, אנחנו בדרך כלל, כפי שלמדנו לכתוב פעולות, פעולות בדרך כלל מתחלקות בגדול לשתי קטגוריות. פעולות שמחזירות ערך ופעולות שלא מחזירות ערך. אנחנו נתמקד באמת בפעולות באמת שמחזירות ערך, כולל ערך בוליאני, ערך אינט, ערך כל טיפוס נתונים שאני רוצה כאן. אני יכולה להחזיר כל טיפוס, גם מבנה של עצם, יש אפשרות, בוודאי. ופעולות שלא מחזירות ערך שהן באמת פעולות הוויד שלנו, שבאמת מה הכוונה? פעולות בעצם של לא מחזירות ערך, הן מדפיסות בדרך כלל, משנות ערכים, הן בונות, מוסיפות, אלה הפעולות שבעצם הן וויד. לעומת זה, הפעולות שמחזירות ערך, כמו שאמרנו, טיפוסי נתונים, הן מבצעות מניה, כלומר סיכום, הן סופרות, הן רוצות למשל לספור כמה צמתים יש בעץ, הן מסכמות מערכי הצמתים בעץ, אוקיי? יש התניות, יש כל הדברים מסביב וכו'. ואנחנו נבוא ונבחן את הדברים ונראה אותם. אז בואו נראה מה מאפיין של פעולות שלא מחזירות ערך. כרגע זה פעולות שבעצם הן וויד. בדרך כלל אמרנו פעולות שעוברות על העץ ומטפלות, מעדכנות משהו בצמתי העץ ומדפיסות. ובואו נראה דוגמאות. הדפסת ערכי הצמתים, אם אני מסתכלת כאן, כן? אז אני באמת מסתכלת כאן. הדפסת ערכי הצמתים, אנחנו נלך אליהם. פעולה שמשנה את ערך העץ או ערך הצמתים בעץ, יותר נכון, לערך מוחלט. כלומר, כל ערכים בעץ יהיו ערכים חיוביים. פעולה המדפיסה את ערכי העץ שסכום ספרתיהם זוגי. שימו לב כאן, יש לי הדפסה, מקודם זה היה שינוי שעשה עדכון, שימו לב, על הערך מוחד זה עדכון, הדפסה לעץ מתאים זה גם סוג של הדפסה, ופעולה מקבלת עץ בינארי ומוסיפה, כלומר למעשה מוסיפה לעץ, לכל צומת שהוא בן יחיד, אך שיהיה במספר שלם אקראי כלשהו, כלומר זה פעולת הוספה. כלומר, אם אני מסתכלת כאן בעדכונים שלנו, אמרנו מעדכנות, מדפיסות, מוסיפות וכו'. אז יש לנו שלוש דוגמאות כאן בהתאמה. המאפיין של פעולות שמחזירות ערך, אוקיי, שהן סופרות, אוקיי, סופרות ובודקות, ובדרך כלל מחזירות איזושהי תוצאה בעקבות איזושהי התניה, בעיה אלגוריתמית שאנחנו מבקשים לבצע. אוקיי? לדוגמה, סופרת, נגיד, מחזירה לי כמה צמתים יש בעץ. בודקת האם הערך או הצומת או המצביע כרגע הוא עלה. זוכרים מה זה עלה?
עליה, אם אין לו בן שמאלי, אין לו בן ימני. פעולה שעושה בעצם search, חיפוש. האם ערך X כלשהו, כלומר, אם זה תלוי במבנה הנתונים של הערך של הצומת, האם הוא נמצא בעץ? או, לדוגמה, מספר צמתים במסלול מקסימלי בעץ. כלומר, מה גובה העץ או רמת העץ? כלומר, אני רוצה לעבור על העץ ולראות איזה אורך של מסלול מקסימלי יש לי. אוקיי, אז בואו נתחיל בהדפסה בפעולות שלא מחזירות ערך, שזה פעולות void, אוקיי? ובעצם אני הולכת ומחפשת הבעיה הזאת של הדפסת ערכי הצמתים בעץ. אם אני מסתכלת על התבנית האלגוריתמית הקודמת כאן שדיברנו עליה, אוקיי? להזכיכם, הנה התבנית שלנו. צריך להיות לי תנאי יצירה, צריך להיות לי טיפול בצומת וקריאות רקורסיביות. אז אם אנחנו לוקחים את הבעיה של הדפסת עץ, שזה די פשוט איך להדפיס עץ, אז למעשה, מה תנאי יצירה שלנו? בדיוק, עץ ריק, יפה. שימו לב, להדפיס עץ, אולי זה קצת מזכיר לכם את הסריקות שלמדנו, כן? אולי אפשר להשתמש באחת מהסריקות pre-order, in-order, post-order, ובעצם הבקר בצומת שלמדתם, זה בדיוק בעצם להדפיס עץ, אוקיי? כלומר, טיפול בצומת זה הדפסת התוכן, ואז יש לי רקורסה שמאלה ורקורסה ימינה. בדיוק הרעיון של זה, ובואו נראה איך עושים את זה ומבצעים את זה בפועל. אם אני מסתכלת על זה, וזה כתוב הרי בג'אבה, כמו שכל המצגות כאן וכל הפתרונות כתובות בג'אבה, אוקיי? אז אני מסתכלת כאן, אז אם באמת public static void print tree, זה שם הפעולה, print tree, אוקיי? מקבלת, מצביע לעץ כלשהו ובודקת. אמרנו, אם BT שונה מנעל, כלומר אם הוא נעל, הוא בעצם יוצא מתוך הפעולה הזאת, מכיוון שזה פעולת void, היא לא מחזירה ערך. אבל אם הוא שונה מנעל, הוא בעצם מדפיס את ערך הצומת, הולך בעצם שמאלה רקורסיבית והולך ימינה רקורסיבית. בדיוק ככה. כלומר, אם אני מסתכלת על העץ כאן, בעצם עץ, בוא ניקח סתם עץ פשוט, כן? שיש לו ערכים כאן. אם אני שמה פה 1, 2, 3 ו-4, למעשה אני מסתכלת כאן, אז אני באמת הולכת כאן ובודקת, כרגע המטביע שלי הוא זה נניח, כרגע החטא שלי זה המטביע, אני הולכת כאן ואומרת, האם אתה נעל? לא, יפה, לא נעל, מדפיסה אחד, נכון? ממשיכה, אוקיי? ממשיכה והולכת ריקורסיה שמאלה, שוב, חוזרת חזרה לפעולה, שוב, מדפיסה שתיים, ובאמת כרגע הוא הולכת שוב שמאלה, כן? מדפיסה 3, כן? אם אני הולכת כאן כרגע, מדפיסה 3, חוזרת חזרה, הולכת רקורסיבית ימינה זה נעל, ימינה זה נעל, וחוזרת לכאן, הולכת ימינה, אוקיי? הולכת שמאלה, אוקיי? הולכת לכאן שמאלה, מדפיסה את הערך 4, לראית לכם זה ערך 4, ושוב שמאלה, ימינה, נעל, נעל, כן? וחוזרת חזרה לשורש העץ כרגע, וסוגרת את זה. שימו לב איזה סוג סריקה יש פה? נכון, סריקת pre-order, סריקה התחילית. מצוין. זו הסריקה התחילית שלנו, ובצורה כזאת התפסנו למעשה את העץ. אוקיי? יפה. אם אני מסתכלת על הבעיה הבאה, שזה בעיה שוב של פעולות שנעל מחזרות ערך, איך תראה פתרון בעזרת תבנית רקורסיבית? שוב, אז אם אני הולכת לעץ ריק ואני רוצה שערכי הערך של הצמתים של העץ יהיו חיוביים בלבד, לא משנה כרגע, אנחנו מדברים כרגע בהנחה על עצים שהערך הצמתים שלהם הם מספר שלם נניח כרגע, הוא יכול להיות גם מספר ממשי, אבל בואו נסתפק כרגע במספר שלם. אז תנאי הצירה שלנו זה עץ ריק, אם הצומת שלילי להפוך אותו לחיובי זה הטיפול בצומת, וקריאות רקורסיביות שוב שמאלה וימינה. ובואו נסתכל על הפתרון של הדפסה של ערכי עץ מוחלט, מאוד דומה להדפסת עץ באופן כללי, אך ורק השוני היחידי כרגע זה הבדיקה על הצומת. הבדיקה על הצומת במקרה שלנו אני בודקת, אם BT get value קטן מ-0, כלומר שלילי, אני הופכת אותו לחיובי פשוט, באמת משתמשת בממשק של חוליה בינארית, ואני אומרת set value, תתן לו את הערך החדש, של תביא את הערך הקודם ותכפיל אותו במינוס 1, כלומר הפכתי אותו לחיובי. ושוב, הולכת רקורסיבית שמאלה, רקורסיבית ימינה.
הנה המבנה של התבנית הרקורסיבית שבאמת ראינו קודם, אוקיי? במקרה זה גם סוג סריקה של pre-order, אוקיי? אפשר היה לעשות גם in-order, ואפשר היה, אם היינו עושים in-order, למעשה את האיף הזה היינו צריכים לשים פה באמצע, זה היה בסריקה תוכית, אוקיי? אבל במקרה שלנו פשוט מאוד כדאי לשאול כרגע במבנה. בואו נסתכל על הפעולה הבאה, שהיא מדפיסת, פעולה מדפיסת ערכי הצדדים בעת שסכום ספרתיהם זוגי בלבד. ושוב, כפי שאתם מנחשים, הבדיקה אם סכום הספרות זוגי יש להדפיס, ריכוס השמאלה, ריכוס ימינה, תנאי יצירה, עץ ריק, מעולה. ושוב אתם רואים כאן את המבנה, אבל שימו לב כאן מה קורה כאן. אני צריכה שסכום ספרותיהם זוגית בלבד. מה זה אומר סכום ספרותיהם זוגית בלבד? זה אומר שאני אצטרך איזשהו פעולת עזר פה, כדאי מאוד כדי לא להמיס על הפעולה הכללית שלנו, ולכן אני בעצם מזמנת פעולה שנקראת סאם דיג'יט, הנה, פעולה שבאמת למדתם אותה בהתאמה, אוקיי? בסאם דיג'יט כאן היא מקבלת איזשהו מספר, ומה שהיא עושה כאן, היא לוקחת ומחברת את סכום הספרות של המספר, לוקחת את סם, מאפסת אותו להזכיכם, בודקת כל עוד המספר הוא לא אפס, חותכת למעשה, לוקחת את ספרת האחדות, מחברת אותה לסם, וחותכת את ספרת האחדות ומתקדמת ומקצצת את המספר כל הזמן, עד שהמספר למעשה הגיע לאפס, ואני מקבלת בסופו של דבר את סכום המספר. אוקיי, כלומר אם היה לי את המספר 525 דוגמה, זאת אומרת היא צריכה להחזיר לי את הערך 12 במקרה שלנו, ולכן אם אתם שמים לב, אתם רואים כל פעם אני הולכת לספרת האחדות 5, מצרפת אותה לסם, ואחרי כן יורדת, ואז נשארת כרגע עם 52. ושוב, ב-52 מצרפת אותו לסם, נשארת עם ה-5, מצרפת אחר כך את ה-5, ובסוף יוצאת החוצה עם הערך 12. הנה הערך 12. יפה מאוד. זה אומר כרגע, מבחינתי כרגע, זה אומר, סליחה רגע, יופי. זה אומר למעשה שבאמת יש לנו את הפעולה סאם דיג'יט. עכשיו אם אני חוזרת לכאן לרפל, להזכירכם, אני מפעילה את הפעולה. התבנית הייתה בעצם לטפל בצומת. טיפול בצומת זה אומר לבדוק כרגע אם הסכום של ה... value של הצומת הוא זוגי, כלומר אני מביאה, מזמן את הפעולה סאם דיג'יט, אוקיי? שנייה, דקה, ניקח את העת שלנו, מסמנת את הפעולה סאם דיג'יט, הנה לכאן, היא מחזירה לי בהתאמה, בודקת אחוז 2 אם זוגי או לא זוגי, ובהתאמה מדפיסה כן או לא. ושוב, רקורסיה ימינה, רקורסיה שמאלה. פעולה שעוד מחזירה ערך, אמרנו עם עץ אקראי, כלומר אני מוסיפה באמת, אם אני מסתכלת כאן, לאיזשהו עץ שלנו, יש לו רק בין 1, ועכשיו אני רוצה להוסיף לו עוד בין, עם ערך אקראי בין 1 ל-10. אוקיי, אתם יכולים לבחור כל ערך, זה רק דוגמה כאן, ולכן איך אני מוסיפה כאן. אז בואו נראה את התבנית שלנו. בתבנית שלנו למעשה מבחינתי אפשר גם להסתפק עם מלא, כן? ועד לעשות את הבדיקה אם אין אח, אז יש להוסיפו עם ערך אקראי, ימינה או שמאלה בהתאמה. צריך לבדוק. ואז ללכת רקורסיה, שמאלה, רקורסיה ימינה. כלומר, אם אין לי אח כאן, כלומר, אם היה לי צומת כאן, אם אין כאן, אין לי אח ימני, אני צריכה להוסיף. ובדיוק הפוך, אם יש לי צומת, אבל אין לי באמת אח שמאלי, אז אני צריכה להוסיף אותו בצד שמאל, בהתאמה. אז בואו נראה באמת איך בונים כזה דבר. אז נמשיך הלאה ובואו נראה. אז שוב, יש לנו פעולת עזר. שימו לב, הרעיון של הפתרון כאן באמת נלקח על ידי מורים מובילים כאן שבנעו את זה. אז בואו נראה את הרעיון הכללי. הרעיון אומר ככה, בואו נבנה פעולת עזר שנקראת קוד. מה זה הקוד הזה? מטרת הקוד הזה בסופו של דבר לבדוק כרגע. בואו נסתכל מה היא בודקת. היא מקבלת איזושהי צומת ובודקת כרגע. מה היא בודקת בשורה הזאת? היא בודקת אם... get left שווה נעל ו-get right שווה נעל, תחזיר לי 0, כלומר בעצם מה היא בעצם בודקת כאן אם זה עלה. מסכימים איתי? במקרה זה היא בודקת בשורה הזאת אם זה עלה. הלאה, בשורה הזאת, אם, מה היא תבדוק כאן? אם ה-left שונה מנעל וה-right הוא נעל, היא בעצם בודקת אם באמת אין לי אח ימני. נכון? אין אח ימני.
פה מה היא בודקת לי כאן, אם אין אח שמאלי. וכל השאר כאן במקרה שלוש היא בודקת כרגע אם יש שני אחים, אוקיי? ואני חוזרת חזרה לפעולה שלנו, זוכרים? לקוד. אנחנו כרגע בקוד שלנו הולכים לבדוק כרגע ולבצע את הטיפול בצומת. אז אמרנו, תנאי הצירה שלנו יהיה בהתאמה, יהיה בהתאמה אם זה ימינה או בהתאמה אם זה שמאלה. אז בואו נראה, אם זה עלה, אם זה לא עלה, ואם זה לא שני בנים, כלומר בעצם במקרה הוספנו גם אם זה לא שני בנים, לא בהכרח חייבים כאן, כי באמת בקודם אמרתי רק אם עלה, אבל אפשר גם להוסיף אם לא שני בנים, זה גם תוספת, זה או זה או זה, כי אז אני לא צריכה להוסיף שום דבר ולצאת מתוך הפעולה הזאת, אוקיי? אם זה לא שני בנים וכולי, אז למעשה אני בודקת. אם מי מביניהם חסר, כלומר אם זה לא היה עלה, וגם זה באמת יש לי שני בנים, כלומר אין לי שני בנים, זאת אומרת יכול להיות לי או שחסר לי בן ימני או שחסר לי בן שמאלי. אז אמרנו אחד בודק שחסר לי למעשה בן ימני, ושתיים בודק אם חסר לי בן שמאלי, ואז בהתאמה אני קוראת לפעולה של יצירת צומת. כדי ליצור צומת, זוכרים? אני צריכה לקרוא לבנאי של באמת הממשק, כלומר של המחלקה חוליה בינארית, וכל הבנאי באמת הוא יוצר לי איזשהו בנאי עם פעולה רנדומלית, אוקיי? אמרנו מ-1 עד 10, מת נקודה רנדום מ-1 עד 10 הוא מעשה, כלומר לא כולל 11, מציב אותו בזה ויוצר לי איזושהי חוליה כאן, נכון? יוצר לי חוליה כאן, כן? יוצר חוליה עם מספר כלשהו בין 1 ל-10, עם מספר בין 1 ל-10, ולמעשה בהתאמה, כי אם היה חסר לי כאן בהתאמה, מציב אותו בלפט של אותו T שאנחנו בעצם, או אותו BT, למעשה כאן זה צריך להיות כאן BT, אוקיי? סליחה, זה היה צריך להיות כאן T, אוקיי? של אותו T למעשה שאנחנו באמת רוצים להעביר, כן? זאת אומרת זה B-Node T, ובהתאמה אני מציבה או שמאל או מה שחסר מימין, והולכת רקורסיה שמאלה, רקורסיה ימינה, כדי לבדוק על כל הצמתים בעץ מי חסר, האם חסר בין ימני או חסר בין שמאלי בהתאמה. אוקיי, אז פעולות שמחזירות ערך. להזכירכם, בפעולות שמחזירות ערך, למעשה זה פעולות שאמורות להחזיר איזשהו טיפוס נתונים. דיברנו על זה, יכול להיות טיפוס נתונים אינט, שלמים, יכול להיות גם טיפוס של עצמים, יכול להיות כל טיפוס שאני רוצה כאן כדי להחזיר, ויכול להיות גם בוליאני, שזה פעולות מאוד מאוד מקובלות על ערכים בוליאניים. אוקיי? אז בואו נראה מה אנחנו עושים, ובואו נסתכל בדוגמה הראשונה. פעולה שסופרת את מספר הצמתים בעץ. אוקיי? אז התבנית הרקורסיבית שלנו זה עץ ריק, צריך בעצם להוסיף לטיפול בצומת, זה הוספה לסכום, ויש לי שוב רקורסיה ימינה, רקורסיה שמאלה. אז בואו נסתכל כאן ובואו נראה כרגע איך אני מבצעת את הפעולה הזאת. אז אם אני מסתכלת כאן, אז אני רואה סם נוד טרי, אני בודקת כרגע בעצם תנאי השירה שלי כרגע שהוא לא נעל. כלומר, אם הוא לא נעל, כלומר, אם ביטי שונה מנעל, אוקיי? בעצם אני מחזירה 0, אוקיי? אם, כן, אנחנו כאן בביטי, כן? ואם אני אומרת כאן, ואז אני עושה באמת ריטרן ימינה, זאת אומרת, אם BT שווה לנעל. זה צריך להיות כאן שווה לנעל, ולא שונה מנעל, כן? אם BT שווה לנעל, בואו נכתוב את זה, BT שווה לנעל, אז תחזיר לי 0, כלומר אין לי שום צמתים בעץ. ברור? אחרת, לך בעצם, מה בעצם תעשה כאן? לך תביא לי, בעצם יש לי כבר מצביע בעץ, אז לך תביא לי את הערך של הצומת, ולך שמאלה, ולך ימינה, רקורסיה. זה בדיוק, כלומר, די פשוט כאן. זה די פשוט כאן. אם אני בעצם בודקת, אם כרגע אתה עץ ריק, תחזיר לי 0, ואם אתה לא עץ ריק, לך תביא לי את התוכן של הצומת, ואחר כך תלך ותבדוק את כל התת עץ השמאלי שלו, ותבדוק את כל התת עץ ימני, ואם תמצא אותו, למעשה תעשה את זה. אנחנו נראה את זה, בהמשך בואו נצא להפסקה, ואז נראה ונעשה את זה על מעבר לעץ. תודה רבה.
חזרנו חזרה, אנחנו היינו בפעולה שמחזירה ערך, להזכירכם, פעולות שמחזירות ערך. אנחנו מדברים על מספר הצמתים בעץ. דיברנו גם, כפי שאתם רואים כאן, באמת זאת הפעולה, ובואו נראה כאן קצת מספר תיקונים, כי יש הבדל בין מספר הצמתים לסכום צמתים, ולכן אם BT שווה שווה נעל, בפירוש זה לא שונה מנעל, אלא שווה שווה נעל, אז ריטן. עכשיו, אם הייתי שמה את הערך הזה כאן, שאני מסמנת אותו BT נקודה, זאת אומרת הוא היה נכנס ומתחיל לצבור לי את סכום הצמתים. אבל מכיוון שאני רוצה את מספר הצמתים, אז כל צומת שאני מבקרת בה, אני שמה את הערך 1. כלומר, במקום BT נקודה get value, אני שמה 1. אוקיי? ואז אני אומרת 1, ביקרתי בצומת הזאת, ואז בוא נלך נבקר בתת העץ השמאלי, בתת העץ הימני, בהתאמה. אוקיי? ואז בוא נראה את הדוגמה הזאת, איך היא רצה באמת על העץ, דוגמה כאן מצד ימין. אז אם הביטי שלי בהתחלה כאן, פה נמצא המצביע שלי, אז כרגע הביטי הוא לא נעל, אז הוא הולך, ובעצם מחבר 1 ועוד, וממשיך באמת לתת העץ השמאלי שלי כאן. אוקיי? בתת העץ השמאלי אני נכנסת חזרה לרקורסיה ועוברת לכאן. שוב, אני הולכת עוד פעם, צוברת ועוד אחד, כלומר עוד אחד, אוקיי? כי עדיין, אני עדיין לא מחברת, הולכת שוב לתת העץ השמאלי שלי כאן, אוקיי? לתת העץ השמאלי. שוב הוא איננו, ושוב אני מחברת אחד ועוד, אוקיי? רק שמתי את זה עוד פעם, אחד ועוד, והגעתי לנלים, בהתאמה חוזרת חזרה, שוב הולכת אחר כך בהתאמה לימין, מכיוון שפה זה נעל ופה הימני נעל, אז אני חוזרת חזרה, ל-BT כאן הראשון, הולכת לתת העץ הימני, שוב מחברת אחד ועוד, הולכת שמאלה, הולכת ימינה שהם נעלים, ובסוף באמת אני מקבלת את הריטרן שלי כרגע, הוא 4. כלומר, 4 צמתים יש לי כאן. שימו לב, כאשר חיברתי אחד, אם הייתי מחברת בהתאמה, כן, אם אני כרגע מוחקת כרגע את הכל ומסתכלת בכללי להזכיחי פה שווה שווה זה צריך להיות, כן? אם הייתי לא מספר צמתים אלא סכום הצמתים בעץ, אז למעשה במקום האחד הייתי שמה באמת את ערך הצומת ומחברת את ערך הצומת. זה ההבדל היחידי באמת בין סכום צמתים לבין מספר צמתים. הלאה. בואו נעבור לפעולה הבאה, שהיא פעולה בוליאנית, ובואו נבדוק האם מלא. האם מלא יש לה גם איזשהו ככה, צריך לשים לב לנקודות כאן. למה? פה אין בדיוק קריאות רקורסיביות, כן? יש לנו בדוק עם שמאל ועם ימין ריקים. מה הכוונה? וזה טיפול בצומת. אין לי באמת כאן, זה לא באמת האם, באמת האם הפעולה היא רקורסיבית לדעתכם? אז אתם לא רואים פה את הקריאות הרקורסיביות ולא רואים שהוא מעבר לזה, אז לכן ברור לנו שהפעולה היא לא רקורסיבית, אוקיי? היא לא רקורסיבית, אוקיי? ובואו נעבור עליה. שימו לב, היא מחזירה לי את הבוליאן, מקבלת בעצם מצבעה לכאן. להזכירכם, עלה יש לו ערך בין ימני, בין שמאלי שהוא ריק. זה ה-BT שלנו, כן? זה ה-BT שלנו. ואז אני בודקת אם ה-left הוא שמאל והימין הוא שמאל, תחזיר לי בעצם. למה הוא מחזיר לי? זה תנאי, שימו לב לתנאי כאן. זה וגם זה, כלומר אם זה אמת וזה אמת, מחזיר לי אמת. אם אחד מהם הוא לא אמת, זה שקר. ולכן הוא מחזיר לי האם עלה זאת, פעולה בפירוש לא רקורסיבית, שבודקת אם המצביע כרגע מצביע על עלה. הלאה, האם נמצא בעת שזה חיפוש ערך? חיפוש ערך אמרתי לכם, יכול להיות תנאי עצירה עלה, יכול להיות גם תנאי עצירה נעל, כן, זה תלוי בכמה רמה אתם יורדים כלפי מטה. וטיפול בצומת, בדיקה אם הערך נמצא, יש להחזיר אמת. ושוב, יש לנו באמת כאן, אני חייבת לעבור על כל העץ כדי לחפש אותו, קריאה שמאלה, קריאה ימינה, אוקיי? שימו לב כאן, זה חשוב כאן לבנות ולראות את כל התהליך כאן, של המבנה ימינה, מבנה שמאלה. אני באמת עוברת על כל העץ עצמו כדי לבדוק אותו בדרך כלל. גם אם אני, זה למקרה הגרוע ביותר, כן? שאני, ואם אני מוצאת אותו, אז למעשה אני יוצאת החוצה ומחזירה באמת אמת או שקר בהתאמה. אם אני גם מסתכלת על היעילות של הפעולה כאן, או ליעילות של הפעולה הקודמת, בואו נחזור לפעולה הקודמת, האם עלה, אז האם עלה כאן, בפירוש כאן, זה באמת יעילות של קבוע כאן, כי באמת אין לי כאן מעבר לזה, רק בדיקה בהתאמה וכו'.
ואם אני מסתכלת לכאן, אז באמת אני בנושא של חיפוש, אז באמת במקרה הגרוע ביותר, שאני מנסה למצוא איפה נמצא X בתוך העץ, אז אני באמת נמצאת ב-O של N, ש-N זה מספר צמתים בעץ במקרה הגרוע ביותר. עכשיו, אם אני כאן מסתכלת גם פה בין היתר, בין המבנה כאן, אז אני רואה ובודקת כאן. אם BT שווה לנל, תחזיר לי false, יפה. כלומר, X ריק, תחזיר לי false, אוקיי? ואז אפשר גם ללכת לעלה. כלומר, להגיד גם אם עלה, ואז לבדוק בהתאמה או תנאי מסוים אם על עלה עצמו. אם צריך להיכנס או לא צריך להיכנס. כלומר, אפשר גם לבנות עוד if נוסף כאן, שאני יכולה לבדוק כאן לעלה, אם אתה עלה, כלומר, להוסיף פעולה אם אתה עלה, ואז לבדוק אם התוכן של העלה שווה ל-X, אז אני מחזירה אמת, אחרת אני מחזירה שקר. אבל פה בואו נראה איך אנחנו מתנהלים כאן בצורה כזאת. שימו לב, זה קיצרנו, אמרנו bt נקודה get value, תביא לי את x, כלומר כרגע אתה לא מצביע לי על נל, אוקיי? ולך תבדוק את התת עץ ימני ותבדוק את התת עץ ימני ברקורסיה. כלומר, אם אני מסתכלת על עץ כאן כלשהו, כן? ושמה את x נניח כאן, בסדר? בצורה כאן, פה בערך של x נמצא פה, נניח הוא יהיה, נחליט x כאן, x שווה ל-5 דוגמה, נשים ערך 5 פה, בסדר? זאת אומרת כרגע, רק בואו ננקה את זה שזה יהיה קצת יותר מסודר, נצרטט את העץ עוד פעם, אוקיי, זה העץ שלי, בואו נגיד ש-x שווה 5, ופה אני שמה את הערך 5 כאן בצומת. זאת אומרת, אני הולכת לחפש את 5, ובעצם אני מצפה להחזיר אמת כאן, כי 5 נמצא בעץ הזה. זאת אומרת, אני הולכת ובודקת כאן, זה ה-BT שלנו כרגיל, כן? כמו שאנחנו רואים כאן, זה ה-BT שלנו, ואז אני בודקת, BT הוא לא נעל, אני הולכת בודקת, קריאה רקורסיבית ראשונה, זה בהתאמה נניח 1, 2, 3, אוקיי? אז אני הולכת כאן, בריטרן 1, אז יש לי הריטרן הראשון, זה באמת 1 ועוד find של ערך בעצם, תת עץ השמאלי שלנו, אמרנו שזה בעצם, בואו נכתוב כאן את התת עץ השמאלי, פסיק 5 ועוד, אוקיי, או, שימו לב, או, זה מספיק למצוא באחד מהם, אני לא צריכה את שניהם, או find x, כן, קצת קשה כאן לראות שאני כותבת, find x עם תת עץ שמאלי, שבמקרה שלנו זה 3, פסיק 5, אוקיי? אני כותבת רק את התוכן של כרגע העץ עצמו, בסדר? זאת אומרת, את התוכן של הצומת עצמה, סליחה, של הצומת עצמה, ולכן שוב הולכת כאן, הולכת במקרה הזה בפיתוח של העץ, של העץ הרקורסיה כאן, הולכת כרגע ל-2, בודקת שוב, כן, בהתאמה, בסדר? הולכת לבדוק בהתאמה, סליחה, פה זה כאן צריך להיות כאן או, כן? ברור. או, הולכת בודקת בהתאמה כאן, שוב שמה את ערך התוכן, האם bt, כלומר 1 שווה ל-5, אז 1 כאן לא שווה ל-5, לכן זה בעצם יהיה לי כאן false, ככה, בסדר? או שנכתוב בקיצור F, כן? בהתאמה. ובדיוק כאן הולכת שוב, יורדת לתת העץ השמאלי שלי. בודקת האם 2 שווה 5 זה גם false, נכתוב רק false, או, אוקיי? שוב קריאה ימינה, זה find, כן? find x עם ערך 5, פסיק 5, או, בסדר? או find x כאן במקרה שלנו מצד ימין שלנו זה נל, אוקיי? אוקיי, זה במקרה נל, וככה אני יורדת ועושה את כל התהליך, פשוט אין לי מקום. אתם בונים פה את העץ רקורסיה בצורה מסודרת, כן? זה קצת נראה באמת, מקושקש, אבל זה באמת, זה רעיון, ואם אני עוברת כאן אחד-אחד, אני מוצאת למעשה שהערך 5 נמצא פה, אז פה, כשאני אגיע לצומת ערך 5, אני בעצם יהיה כאן true, או יהיה לי כאן null, יחזיר לי false, ואז זה הולך חזרה בעץ רקורסיה, ומחזיר לי ערך אמת, בהתאמה. Okay. אני אנקה
נמחק את זה קצת, תודה. אוקיי, אפשר לעשות את זה קצת בצורה אולי על עץ יותר פשוט, כדי לראות את זה כאן. אם בתאם אני מבקש באמת שתעשו, תבנו את העץ הריקורסה כאן, בהתאמה על העץ הזה, שוב אני אצייר את העץ כאן, בהתאמה, זה העץ שלנו, תבנו את העץ ריקורסה ותראו באמת, שבאמת אני אמרנו 1, 2 ו-3, אוקיי? ותראו באמת שבאמת הוא מחזיר לי את, כאשר אמרנו X שווה 5, ותראו באמת שהוא מחזיר לי את הערך 5. הוא מחזיר לי ערך true. אוקיי, נמשיך לפעולה הבאה, שזה גובה עץ. שוב, בתבנית שלנו, עץ ריק או טיפול במסלול לגובה, הוספה למסלול הגדול ביותר בערך 1 להתקדמות. ריקורסה שמאלה, ריקורסה ימינה. שוב, אנחנו מוסיפים אחד. שימו לב, רמה מקסימלית, אורך המסלול הארוך ביותר, אלה מושגים בדרך כלל שקולים, שראינו את זה בהגדרות של העץ. ובואו נראה את הפתרון, בואו נראה איך בדיוק הפתרון רץ כאן. אז זה בעצם הפתרון, שאני הולכת על גובה העץ כאן, נכנסת כאן בהתאמה, כן, בין היתר, מקבלת את BT, למעשה זה אין צורך כרגע, כן, נכנסת לגובה העץ המתאים, ובאמת בודקת, אם אתה נעל, אז גובה העץ הוא מינוס אחד, ואז אני בעצם מגדירה שתי משתנים, מחפשת את גובה של התת עץ השמאלי, גובה של התת עץ הימני, ובודקת. ובודקת האם ה-left יותר גדול מה-right, אז תחזיר לי left ועוד, מוסיפה ל-left או ל-right בהתאמה. ואז הוא מחזיר לי באמת בהתאמה את גובה העץ, אם זה מימין משמאל, בצורה מסודרת. גם על המבנה זה רצוי מאוד לעשות עץ ריקורסיה מסודרת, לקחת דוגמה ולהריץ אותה. בואו ניקח קצת ונעשה תרגולים, כן, מעבר לזה, של העצי ריקורסיה, בתבניות ריקורסיה וכו'. אז בואו נראה איך אנחנו בונים את זה. אם אני מסתכלת על הדוגמה הבאה, זה בעצם בואו נראה כאן, יש לי בינוד, אינטג'ר, כן, פרנט. אוקיי, הפעולה פרנט. מה עושה הפעולה פרנט? ובואו נראה איך אנחנו בונים באמת את המעקב או את העץ מעקב עבור הפעולה הזאת, כדי להדגים לכך שתוכלו לעשות גם את העצי המעקב על הפעולות הקודמות. בו באמת ראינו בהמשך. אז בואו נסתכל ובואו נראה מה עקוב אחרי הפעולה שלה, היא עקוב אחרי הפעולה עבור שני המקרים, מהי טענת היציאה של הפעולה. אז יש לי מקרה א' ויש לי מקרה א' ומקרה ב' על שני העצים שיש לנו כאן, אוקיי? אנחנו נעשה הדגמה על מקרה א' ואתם לבד אחר כך תעשו כתרגול בבית על מקרה ב', אוקיי? שימו לב, זו פעולה שנקראת פרנט כאן, בתבנית הריקורסיבית שלנו, אז אנחנו אומרים תנאי יצירה שלנו, זה ה-if כאן, אם אתם שמים לב כאן, אוקיי? זה תנאי יצירה שלנו, כאשר העץ ריק, או אם המצביע השמאלי שווה לסן, או המצביע הימני שווה, תחזיר את המצביע כאן. זה תנאי יצירה שלנו, תנאי התקדמו שלנו זה טיפול בצומת כאן, שאני מטפלת, ויש לי את הריקורסיה שמאלה והריקורסיה ימינה בהתאמה. אוקיי? רואים את זה גם פה, שבאמת אני שמה את זה בתוך משתנה טמפרארי, בודקת אותו. אם כרגע הוא נעל, תחזיר אותו. אם הוא שונה מנעל, תחזיר אותו. ואם אחרת, תלך ימינה ותבדוק את האבא המתאים. אוקיי? כי אני מחפשת מי האבא. אוקיי, אז זה שאלה מהי טענת היציאה של הפעולה כאן. אני באמת מחפשת את האבא ובואו נראה מה קורה. אז נסתכל על התרגול הבא ובואו נראה עץ מעקב ריקורסיבי עבור עץ א' כאן. כאשר הפעם לקחנו ש-BT שלנו, הסן שלנו כרגע הוא 5. כלומר, אני אצטרך להחזיר מי האבא של 5 כרגע, זה בעצם צומת 8. אוקיי? צומת 8 כרגע, אני מצפה שאני בעצם בתהליך הריקורסיבי כאן, בעץ ריקורסיבי של הפעולה הקודמת שאנחנו עושים. אז בואו נראה באמת איך כל המבנה של העץ הריקורסיבי כאן מתקדם. אז בהתחלה אנחנו קוראים לפרנט עם BT7, כלומר אני כרגע עם BT7, אוקיי? ולמעשה מזמנת עם הסן שלי שזה BT5 כרגע. זה בעצם כתובת של צומת 5, וכרגע נכנסת לשאלה הראשונה, אוקיי, להזכירכם, אני מחזרת חזרה רגע, בודקת, האם 7 הוא נעל? לא. האם 7 כרגע, האם
מצביע של צומת 7 כרגע הוא שווה ללפט, לא, הסן שווה ללפט שלו, לא, הסן שווה לרייט שלו, לא. להזכיחם, אנחנו מחפשים את ה-5 כרגע. לכן, זה קיבל ערך שקר והולכים לאל שלנו, אוקיי? הולכים לאל שלנו, ובאל שלנו כרגע שמנו כרגע באמת טמפ שווה לפרנט, והפעם הפרנט שלנו כרגע, כן, פרנט זה של 9 עם ביטי 5. כלומר, התקדמנו שמאלה לכאן, בואו רק ננקה את ה... לוח דקה, התקדמנו בעצם לכיוון כאן, אנחנו נמצאים פה, אוקיי? נמשיך הלאה. שוב, אני ברקורסה לראות לכם פרנט של ביטי 5, אז למעשה, שוב, להזכיחם אלה הפקודות שאני עדיין ממשיכה צריכה לחזור עליהן ברקורסה, עוד נראה את זה בהמשך, שיש לי גם את הערך המתאים כאן של הפקודה הראשונה פה, של הראשונה, ואני קוראת שוב לטמפ של פרנט ביטי נעל פסיק ביטי 5. יפה, למה נעל? כי בעצם אני נמצאת כאן כרגע עם ערך שמאלי שהוא נעל, נכנסת לערך שמאלי של הנעל, ואז כאן אם זה נעל, להזכירכם כאן זאת הפעולה כאן היא תחזיר, כי אחד אם הצומת כאן אז היא מחזירה ערך נעל, חזרה לנעל, כלומר טמפ קיבל נעל. ואז אם הטמפ מקבל נעל, אני כרגע תחת ביטי 9, להזכירכם תחת ביטי 9, אוקיי? אם טמפ כרגע קיבל נעל, כן, להזכירכם את זה, אז אני צריכה להמשיך הלאה בהוראות, if טמפ שונה מנעל, return, אז לא, הוא שווה לנעל. לכן אני בעצם עושה return לפרנט והולכת ימינה, שוב ימינה, ימינה של 9 כרגע הוא נעל, ולכן גם מחזיר לי כרגע, הערך הזה מחזיר לי גם נעל. ולכן הריטרן חוזר מהקריאה שבעצם ניתן כאן, שזה ביטי 9, מסכימים? ואז שם כאן בטמפ נעל, אוקיי, יש לי נעל, ושוב אני שואלת, if טמפ שונה מנעל, לא, לכן אני הולכת פרנט של ביטי גט רייט 9.5. כלומר, למעשה, אני נכנסת לכאן, אוקיי, והולכת לרייט של 7, אוקיי? אוקיי? אם אני נמצא כאן כרגע ברייט של 7, הולכת לרייט של 7 ל-8, ולמעשה מבחינתנו הוא באמת ממשיך הלאה לכאן, אוקיי? ונכנס כאן לאיף הזה. ואז ב-8, שימו לב, בתנאי הראשון, אני בודקת אם ביטי שווה לנעל, ביטי לא נעל כי 8 הוא לא נעל, נכון? ערך הצומת 8 הוא לא נעל. האם הסן, האם ביטי 5, הוא בעצם בין שמאלי של ביטי 8? כן. זאת אומרת, זה יהיה ערך true, אוקיי? זה יהיה ערך false, להזכיר את זה, כן? האם הערך של 5 הוא בין ימני? הוא לא בין ימני, false, אבל זה או זה או זה מחזיר לי אמת, ולכן הוא מחזיר לי את ביטי 8, כלומר חוזר לי כאן ביטי 8. אם אני חוזרת כאן עם ביטי 8, זה, ואז אני בעצם מחזירה את התוצאה הכללית ביטי 8. ובצורה כזאת זה נראית עץ המעקב. אני הוספתי כאן במצגת גם את הפקודות כאן, שהן באמת מסומנות בירוק, לא בהכרח במבחן, בבגרויות שלכם, אתם צריכים להחזיר את הערך עצמו. אוקיי? אז יש לכם בהמשך כאן תרגול, זה התרגול של העץ השני, ואני מקווה שתוכלו להפיק מתוך ה... מה שנאמר כאן על העץ השני. יש פה עוד תרגילים נוספים, שגם מהווים תרגילי תרגול, שהם באמת ככה שנקרא עץ תאומים, זה עץ ריק או שורש ושני תתי עצים, שכל אחד מהם הוא עץ תאומים, כך שמספר התאומים בתת העץ השמאלי קטן או שווה למספר התאומים בתת הימני. אוקיי? ואז שואלים אתכם לגבי כל אחד מהעצים, ציין אם הוא עץ כן או לא, אם עץ תאומים כן או לא, כתוב פעולה מקבלת עץ, כלומר, כתוב פעולה, קודם כל לזהות מי מביניהם כאן, מבין העצים פה, א', ב', ג' וד', כן, א', ב', ג' וד', הוא עץ תאומים כרגע, ואחר כך לכתוב את הפעולה, שימו לב, תשתדלו לכתוב אותה לפי התבנית הרקורסיבית, שלמדתם, קודם כל להגדיר מה תנאי הצירה שלנו, אחרי כן מה הטיפול שלנו, ואחר כך מה ההתקדמות ברקורסיה, כן? לחשוב על המקרה הפשוט שלנו, כלומר, אם אני מסתכל, עצם שמספר התאומים בעת, כלומר, הוא בעצם עץ ריק,
או שורש ושני תתצים שכל אחד מהם הוא עץ תאומים. כך שמספר התאומים, אוקיי, בתת העץ השמאלי קטן או שווה למספר התאומים בתת העץ הימני. אוקיי? אז זה חשוב כאן, בסדר? לראות כאן אם אנחנו הולכים כאן בכיוון. תרגול נוסף זה מסלול אחיד, אוקיי? בואו נסתכל על מסלול אחיד, נגדיר אותו כמסלול המתחיל משורש העץ ומסתיים באחד העלים שלו, וכל ערכי הצומת, הצמתים בו זהים, והמטרה לכתוב פעולה, לכתוב פעולה, המקבלת עץ בינארי, המכיל אותיות לאוזיות קטנות וכן אותיות לאוזיות לבדיקה. הפעולה תחזיר אמת באם קיים מסלול אחיד של האות הנתונה, אוקיי? זאת אומרת, שימו לב, זה כותרת של הפעולה, היא תחזיר לי ערך בוליאני, להזכיכם, אני צריכה מסלול אחיד. הנה דוגמה, מסלול אחיד עם אותה אות א', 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 וצריך לזהות, לראות את זה בעץ. העץ יכול להכיל עוד הרבה דברים בהתאמה, כמה שאתם רוצים וכו', אבל צריך לזהות בהתאמה בצורה כזאת. שוב, לעבוד עם התבנית, לזהות את התנאי יצירה למקרה הפשוט ביותר, שהמקרה הפשוט ביותר זה או עץ ריק או עץ עם צומת אחד, ואז לחשוב בהתאמה האם זה נקרא מסלול יחיד, כתוב כאן, כמסלול מתחיל משורש העץ ומסתיים באחד העלים שלו. אז מכיוון שעץ זה אחד, זה אחד העלים שלו. ויש לכם את הפעולה האחרונה כאן, שזה פעולה שקבלת שני עצים, מחזירה אמת אם הם בעלי מבנה צמתים זהה, שימו לב, ופעולה מקבלת שני עצים, מחזירה אם תי מוכל. זה פעולות אתגר כאן, שאלות נחמדות לתרגול. אז תודה רבה לכם, באמת באנו, היינו, צחקנו, למדנו, חווינו והצלחנו, אם אתם שמים לב, זה באמת בהצלחה חבר'ה, באמת בהצלחה בבגרויות, ועבודה נעימה.